אני יסמין ממבשרת ציון, אני בת 18, ואני החלטתי לסרב להתגייס לצבא, כיוון שאני חושבת שהמצב שלנו בישראל דורש שינוי מיידי, ואני רוצה להיות חלק קטן בשינוי הזה. אני חושבת שהאקט של הסירוב זה אקט שמעורר המון שיח והמון, גם המון כעס וגם תמיכה על מה שקורה פה, על הכיבוש והפעולות שלנו בשטחים. השיח הולך ומתקדם, ואנשים ממשיכים לחשוב על זה ולנסות אולי להגיע לפתרונות. אפילו אם אני, אם הסירוב שלי גורם לעשרה אנשים לחשוב יותר לעומק ולחשוב על מה שהם יכולים לעשות בישראל, אז אני חושבת שזה כבר השפיע וזה כבר מוביל לשינוי. למדתי בקורס של מדעי הרוח, שבו למדנו על היסטוריה, פילוסופיה, ספרות, מדעי המדינה, ושם קיבלתי כלים שלדעתי מאוד מאוד חשובים על איך להסתכל גם על החדשות וגם על ספרים וגם על איך שאנשים מדברים בצורה הרבה יותר ביקורתית. התחלתי לקרוא דיווחים ממדינות אחרות על המצב הישראלי והפלסטיני, על הקונפליקט הזה. ולמרות שיש שם כל מיני היבטים שאני לא מסכימה איתם, זה כן גרם לי לחשוב על כמה חוויות ונרטיבים שונים מרכיבים את מה שקורה פה, ושאי אפשר להסתכל על זה רק מנקודה אחת. השבתתי בפעם הראשונה לעשרה ימים ובפעם השנייה ל-20, ואז נשלחתי לכלא. המדים עצמם לא גרמו לי להרגיש כמו חיילת, אני רואה את זה כמו תלבושת אחידה, אבל כן, כל הזמן קוראים לי חיילת, אומרים חיילת בואי, חיילת תלכי, חיילת תעמדי, ואני כל פעם אומרת להם, תקראו לי מה שאתם רוצים לקרוא, אבל חיילת אני לא. לכי לעזה, לכי תגור איתם, לכי תהי מחבלת, לכי תתחתני לדאעש. היו, זה לא כל כך הפריע לי התגובות האלה של אנשים שאני לא מכירה. אני מרגישה שזה יותר תגובת רפלקס מאשר כל דבר אחר. מה שיותר פגע בי זה אנשים שהכירו אותי ויודעים מי אני, וככה הם מגיבים. הציבו אותי, אני לא התמודדתי, לא כתבתי, לא הגבתי. אני אישית חושבת שזו לא הייתה הדרך הכי נחמדה ונכונה להתבטא, אז אני לא אלך ואני אגיד לאנשים אסור לכם להגיד או זה. אבל כן זה פוגע, זה לא נעים. בשביל להתחיל את התהליך של שירות לאומי, אני חייבת קודם כל לקבל פטור מהצבא. אני לא יכולה להתחיל את זה סתם ככה. והרבה אנשים מאוד מופתעים, הם גם לא ידעו שזה המצב וגם הם לא חשבו שאני מעוניינת בלעשות שירות לאומי. אבל זו התפיסה הראשונית, שאם אני לא עושה שירות בצבא, אז מובן מאליו שאני לא רוצה לעשות שירות בכלל. וזה לא המצב אצלי. זה נכון, באמת לא הייתי עומדת בשטחים, לא הייתי מחזיקה רובה, לא הייתי פועלת באופן אקטיבי בתוך הכיבוש, אבל שהצבא זו מערכת, והמערכת פועלת מתפקידים מאוד קטנים וממערכות מאוד קטנות שמרכיבות את המערכת הגדולה הזאת. והיא לא יכולה לפעול בלי המערכות הקטנות האלה, ולכן כל פעולה בתוך הצבא היא בעצם מקדמת את הכיבוש. אני חושבת שהצבא יישבר קודם, אבל אני לא יכולה להגיד בוודאות. כרגע אני הולכת עם זה עד הסוף. אני הייתי רוצה להגיד לנערים בגילי, בסביב הגיל שלי, שכל הבחירות שלנו הם שלנו לקבל. וכל תהליך בחיים אנחנו בוחרים לאן ללכת. ואם הבחירה, האם להתגייס או לא להתגייס, זה לא הבחירה הנכונה בשבילכם, בסדר. אז תקבלו בחירות אחרות לגבי העתיד שלנו. כי זה העתיד שלנו ולא של אף אחד אחר. ואנחנו צריכים לפעול ולחשוב ולהתעמק ולהחליט לאיזה כיוון אנחנו רוצים לקחת את מדינת ישראל.